מה משטרה? מה? מטורפת, אתם מטורפים. את זוכרת את עסקת הספינרים של סבתוש? מסתבר שהכסף שהעבירה לאיש הקשר שלה הגיע לחברה שקשורה למאפיה השצ'נית. העסקה הזאת לא קרתה, הוא רימה אותה. לא רלוונטי לנו. זה מה שאתם עושים. תוקפים חפים מפשע. ביטחונה של מדינת ישראל הוא מעל הכל. ואם נועה קירל חושבת שיש לה דברים חשובים יותר לעשות, אנחנו לא בוחלים באמצעים כדי להזכיר לה את זה. לא עשיתי כלום. אבל התכוונת לעשות. נועה נשארת נועה וליבי נשארת ליבי. הן לא מתערבבות, אף אחד לא יודע מזה. אנחנו צריכים את שתיהן. אבל למה? חמודה, לכל סוכן יש דמות כיסוי. ושלך פשוט גאונית, יצירת מופת. מי היה מאמין שהמתחרה שלך היא את בעצמך? אנשים אף פעם לא רואים מה מסתתר להם מתחת לאף. זה משאיר לנו את האופציות פתוחות. גם ככה החקירה הזאת לא באמת מתקדמת. את טועה. המטרה שלך הייתה להגיע לצד השני, והצלחת. הוא מבין שאת מחפשת אותו, הוא יצר איתך קשר, הוא מוטט לך, הוא רוצה שתמצאי אותו. סתם הוא לא פשוט אומר, הנה אני, או משהו כזה. שאלה טובה, לא ברור למה. קריפי. כל הסיפור הזה קריפי בערמות, את בכלל קריפית. ומה את עושה פה? איך צצת בדיוק ש... בכל מקום, נועה.